לא, נו. לא, בבקשה, לא. לא. איך, בבקשה, תצאו לבד, נו. איך. היי! מה את עושה? לא מאמינה שזה קרה לי. מה קרה? המפתחות שלי פלוס הטרור של ברי דפקו קפיצת ראש לתוך הסכנה הזאת ואני מנסה לדוג אותה. איך... תהיה שנייה. זה לא מגיע. תסקחי. אולי שם יותר בפינה? מיכאל, מה תעשה? אני מציע את המפתחות. אוי. מיכאל, אתה בסדר? תחזיקי את זה רגע. שם, שם, מיכאל, נראה לי זה יותר בפינה. מה אתה עושה, מיכאל? מציל לך את המפתחות. מה? בבקשה. לא מאמינה. וואי, תודה, מיכאל. איזה מלך, אתה מלך. מלך הזבל. טן סטורי, העונה החדשה, עכשיו בספרי הדיסני ב-YES VOD Kids.